הפרחים שלהם בפינת המחסן גדול ששימש פעם להבאת סחורות. ואחרי זה אני כאילו מרצוני הטוב הלכתי לעזור לאבא שלי, כי בלי אבא היינו בלי עזרה. אבא שלנו היה כזה שהיה מסוגל לעזור לנו, כך אימנו. אז אני החלטתי, אני הייתי אז בן 13 וחצי, אני החלטתי שאני חייב להוציא משם את אבא. ואני חשבתי שאני אעשה חור באיזה פינה של המחסן, ומשם אולי אני אציא את אבא. מסתבר שהמחסן הזה עד גובה של מטר וחצי היה מבטון, מהסביב, וככה היו פחים מגולבנים למעלה, ככה שהיו צריכים שם טרקטור להביא או משהו כבד כדי לפרוץ את זה. ואני ככה עומד שם ולא יודע מה לעשות. פתאום אני מרגיש ריח של לחם, הייתי נורא רעב. הגיע לחם כדי לחלק לאנשים האלה שהיו במחסן. ועל יד העגלה הזו שהוביל הלחם טרי כזה, שישר יצא מתוך מאפייה, והפיץ ריח כזה כמו... אני נשארתי כמו שרואים לפעמים חיה שמרגישה איזה ריח של משהו. ואני התקרבתי, ושוטר יהודי הלך על יד זה, ושוטר יהודי הכיר אותי. ואמר, תסתלק מפה, אחרת אתה תהיה בפנים. לא הספקתי להסתלק, יוצא גרמני עם רופא מקודן, ובלי לשאול אותי נותן לי ביתה, ומוביל אותי לדרך, לפתח, מאיפה שנכנסו כל היהודים. ושם, אחרי מאמצים רבים, תפסתי את אבא שלי. הצלחת לצאת איתו? כן, יצא. אבא שלי היה לו ער כזה, שהוא היה עובד בסקידני, ואז פתאום התקבלה הוראה שמי שעובד בבית סקידנל שיתקרב לדלת. אצל יהודים הרי אין בית סקידנל. כולם רצו לדלת וכולם רצו לצאת, ואז נכנסו שוטרים אוקראינים וגרמנים והתיקו אנשים עד זוב דם כדי שיתרחקו מהדלת, כדי שאנשים ייכנסו, יאפשרו לצאת לאלה בעלי ער. לי לא היה ער כזה, אז אבא בצורה, אני לא יודע עד היום, זה היה נס. אבא היה ער והיה יהודי גבוה, חזק. הוא התקרב לדלת ואני אחריו. היה לו מעיל כזה כבד, גבוה, גדול, ואני נכנסתי מתחת למעיל, למרות שהייתי בן 13 וחצי כבר. ילד לא כל כך קטן. אבל נכנסתי למעיל ושנינו יצאנו לנגד הגרמנים שהסתכלו וכאילו לא ראו אותי. והיתר הציל אותנו בייץ, ברטולד בייץ, שאפרופו זה הוא היה מנהל בסקידנייל, והוא הציל את אבא כמובן, אבא שלי היה לו מעבר חופשי. וכשהגיע התור שלי, אומר הגרמני, אני זוכר אותו היום עם זקן אדום, מפקד האיזאצגרופ, זה היו יחידות מיוחדות שהגיעו לעשות את האקציות האלה. והוא אומר, ואס איז מיט אים? אז בייץ אומר, אר ארבייט ביי מיר. אז הוא אומר, ואס הייז דאס ארבייט? Er ist doch nicht in der Liste. Er ist nicht in der Liste. Also Beitz sagt, ich habe vergessen zu verschreiben. Ich habe vergessen zu verschreiben. Und dann hat mein Vater mich gefasst und hat mich in diese Gruppe gebracht, die sich ויתר היהודים שהיו במחסן בעצם... ויתר היהודים כבר הגיעו בינתיים, רכבת הגיעה עם קרונות,
והתחילו להקות עם כלבים ועם עורבים וגרמנים, והמיסו את הרכבת עד אל העיפה וסגרו את הזה והם נסו. פעם ראשונה איזה 2,000 איש בערך, אני ככה, אנחנו בינתיים עמדנו בצד, איזה 80 איש עמדנו בצד שבית שחרר אותנו, כי הוא אמר שאלה עובדים בתעשיית הנפט, הם נחוצים לו, ועמדנו בצד וראינו את כל התמונה, איך שמאמיסים את כל אלו שהיו במחסן, כולל אנשים שנפטרו במחסן, זרקו אותם לתוך הקרונות. שיהיה סדר. אוקיי. תודה רבה. זה מה שעברתי, איך אומרים, על בשרי. על הנושא הזה, כן. זה לא מה שעברת. על הנושא הזה. זה הבא אחר כך. יש לי כאן.